שלום לכולם, שמי איתן אבידור, אני מנהל ומפעיל את מרכז הלמידה 10, המרכז הארצי להוראה פרטית, שעוסק בהוראת עזר לסטודנטים, תלמידים, עוסק בהכנה לבגרות פסיכומטרי, עוסק ומציע גם הוראת שפות והכרת המחשב, תכנות ועוד. אני רואה בזה שליחות ואני מנסה לתת את הסיוע הנכון והמתאים לכל פונה. מי שבא ולומד אצלי, אני מבטיח שאני עושה כל מאמץ אכן לגייס לו, לשדך לו, לתווך לו את המורה המתאים. וזו החוכמה. עכשיו, למה יש לי את המורה המתאים? כי אני בעסק הזה 20 שנה. אני מכיר מורים רבים. אני בודק ובוחן אותם. הדגש הוא גם אצלי על מיידיות. אתה מתקשר, אתה יכול לקבל שיעור מהיום למחר. גם המחירים אצלנו סבירים. אנחנו הוותיקים ביותר, ומרכז הלמידה מנוהל על ידי, שאני הוותיק ביותר, המצוי ביותר. המרכז שלי הוא מהטובים. לסיום, אני מציע ומבקש מכל מי שנזקק לאיזושהי עזרה בלימודים, בתחומים מגוונים, לפנות אליי במקרה הצורך. אני אציע לכם הצעה הוגנת, אני אמצא לכם מורה מתאים, אני עצמי מלמד, ואוביל אתכם אל המטרה. המטרה היא הצלחה בלימודים, המטרה היא הצלחה והגעה לתואר, אני נמצא פה לזה. לכן, פנו אליי, לאיתן אבידור, ממרכז הלמידה 10.